גם מזמן נתקלתי במילים של סמואל בקט, הסופר המשורר והמחזאי. ever tried, ever failed, no matter. try again, fail again, fail better. מתרגום חופשי, אם ניסית ונכשלת, זה לא משנה. נעשי שוב, תיקש לי שוב, תיקש לי טוב יותר. ואני, אני נתקעתי שנים עם המילה כישלון. אפילו שאנשים סביבי ראו בי מוצלחת, וגם אני החשבתי את עצמי בהרבה תחומים, ברת מזל, עשירה, מבורכת, מוצלחת, בתחום מסוים בחיי, בראתי אותה בעולמי, את חוויית הכישלון, ונחנקתי בה, בכל פעם שהזמנתי אותה לביקור. והזמנתי. גם אם לא הודיתי בכך, גם אם לא הבנתי שזה מה שאני עושה, כל פעם מחדש קראתי לה למליאה מבעוד מועד. וגם כשכבר הבנתי, לא ידעתי איך לא מזמנים אותה יותר, איך מפסיקים את זה. היא כבר הייתה שם כמו קעקוע על הלב, בשעה שסיכמתי את העשייה שלי, היא תמיד עמדה את הדברים, אבל תמיד, בין חצי כישלון לכישלון. כאילו לא היו אופציות אחרות. מההצלחות שהיו בתחום הזה, מן הסתם היא התעלמה. אמנם זה היה... בשדה מסוים בחיי, כמו שאמרתי, אבל היה לזה די כוח להשפיע. ואפילו ששאר שדות חיי היו בעלי מגוון צבעים רחב, כששכשכתי בביצת הכישלון, איכשהו היא הצליחה להשפריץ את צבעה העכור לכל עבר. אז מה המשמעות של להיכשל טוב יותר? מה יקרה כשנסכים לכישלון הנפלא, כמו שמבקש מאיתנו סמואל בקט? ומה זה בכלל כישלון, ואיך, איך הזן מתייחס אליו. ברוכים הבאים לפודקאסט הירח לא נרטב. שמי שרון חסיד אדמוני, מורה ומתרגלת בדרך הזן, והפודקאסט הזה בא לשתף אתכם בזן בחיי היומיום. ואם מצאתם ערך בפרק הזה, תחלקו אותו עם אחרים, כדי שעוד אנשים יוכלו להרוויח מהתוכן הזה. וכמובן כמובן שאתם מוזמנים ליצור איתנו קשר בפייסבוק, באינסטגרם, בוואטסאפ או במייל, ובכלל מוזמנים להצטרף ולתרגל איתנו יחד בזן זום סנטר שלנו. שנים שנעתי במטוטלת שבין הצלחה לכישלון. למרות שתרגלתי את מה שאנחנו מכנים בבודהיזם דרך האמצע, אל מול... הפעולות בתחום הספציפי הזה, לא יכולתי לראות אמצע. היה שם רק טוב ורע, הצלחתי או לא. ומשום מה, כף המאזניים של התודעה שלי לא עשתה הקלות, לא הציבה את התמונה השלמה, זה לא היה זה קיים וגם זה קיים. אלא רק הצלחה וכישלון, ואין בין לבין, אין קשת של גוונים, רק אפס או מאה, ואין מספרים באמצע. בשל כוח הרצון שלי אמנם המשכתי, אבל בעיניים הביקורתיות המשכתי ושפטתי את הפעולות שלי, וכמעט שתמיד הפעולות סוכמו בחצי כישלון. זה ההקלה היחידה שיכולתי לתת לעצמי. כי זה לא היה זה, זה לא היה מספיק, זה לא היה, זה לא הלך בקלות, זה לא גדל כמו שרציתי, לא הניב את הפירות שקיוויתי להם. כי השוויתי את זה למדדים של מספרים וכמויות. ולא ראיתי את הזרעים שנזרעו, את הפעולות שעשיתי, לזה לא נתתי הערכת ציון. ולמרות שהלכתי בדרך והבנתי שהדרך אינה נצמדת לקו סיום, בכל מה שקשור בעשייה הזו, רק הסוף נחשב, והוא מיד נמדד באמות מידה שלא סיפקו אותי. אבל כשנתקלתי במילים הללו של סמואל בקט, פתאום הבנתי שבשנים ההן... לא השלמתי חלק אחד במשוואה, לא נכשלתי טוב יותר. אז למה התכוון סמואל בקט? מה זה אותו כישלון טוב? נמשיך ונשאל. באהבת המסע כסוטרה נאמר, הכל נוצר בתודעה בלבד. Everything is created by mind alone. כמו מנסה הבודהיזם להאיר באור את עינינו ולומר, היי, hey, זה עוד תוצר של התודעה שלך. אולי מוטב שתייצרי כבר משהו אחר, משהו שקצת ינעים ויפעס את רוחך, אולי ישקיט אותה, כזה מהסוג הטוב. אבל היו גם קולות כמו של סונסנסונים שדיברו בחדות, אל תייצרי דבר, תניחי לה או משפטים אחרים כמו If you make something, you get something, או בצורה האחרת שלו, אם את מייצרת משהו, תקבלי הכל. If you make something, you get everything. הכל. רעב ושפע, מלחמה ושלום, מחלה ובריאות, חיים ומוות, הכל. אם את מייצרת כישלון במקרה הזה, עשה מה שתקבלי, מה את מצפה? סמואל בקט, לעומת זאת, בלשונו החריפה והסרקסטית כתב על זה, האני מסרסר בעצמו, או כמו שהוא כתב את זה, The pronoun prostitute itself. מה שנקרא, האני הזה עובד אצל כל מי שמעסיק אותו. כאן הוא מועסק על ידי הכישלון. וידעתי, ידעתי את כל אותם משפטים, שיננתי אותם בלב, מלמלתי אותם בשפתיים, אפילו האמנתי להם. אבל איכשהו התודעה לא הצליחה להרפות. איכשהו זה היה עמוק יותר, חזק יותר, מושרש יותר, לא ביקש טיפול שורש, אלא עקירה מוחלטת. אז מה שינה את זה? כבר ידעתי אלף כישלונות, כמו שאמרתי. כי הלב ספר אותם ובעיקר אותם. אז מה שינה את זה? כישלון אחד נוסף שהגיע ועמד בפתח. אגב, הכישלון מתחיל עוד לפני הסוף, לפני קו הסיום והסיכומים. הוא מתחיל בכל החששות המקדימים, הספקות שאנחנו שמים, המשפטים המחלישים. או כאלה שמבקשים מסלולי מעקפים, שאומרים למשל, לא נורא אם זה לא יקרה. כאלה. כאלה שמכינים את הקרקע מראש של הכישלון, ובאופן הזה למעשה הם מזמנים אותו. רשת של בורות בזה אחר זה, מוכרים לנו ככל שיהיו אנחנו נופלים בהם כוחו של הרגל. וגם לכישלון הזה התכוננתי יפה. התאבלתי עליו מראש, עוד לפני שהדברים קרמו בכלל עור וגידים. רגע עודדתי את עצמי על הכישלון הממשמש ובא, רגע הרפאתי את ידיי מראש והתפטרתי מהתפקיד. מה שנקרא, עברתי על התסריט, כמו שחקנית טובה, לא החסרתי שום משפט, אולי קצת אלתרתי משפטים חדשים, אבל ההופעה הייתה מושלמת. עד שפתאום, כששמעתי את הקולות הללו שעולים בתוכי שוב, כבר לא יכולתי יותר. די. לא יכולתי לשמוע את הניגון החוזר הזה, ועלה בי קול פנימי שקרא לי להסתכל על העובדות. תסתכלי עליהן מההתחלה ועד הסוף. פתאום יכולתי להסתכל בזה בעיניים של סיבה ותוצאה. זה מה שנעשה? זו התוצאה. האם את מרוצה מזה? האם הייתי יכולה לעשות פעולה אחרת? האם הייתה יכולה להיות פעולה אחרת? האם פסחתי על משהו? האם דייקתי? האם לא? וכל השאלות הללו נשאלו בלא תרגום, בלא הפילטר שמעביר אותן דרך עדשת ההצלחה או הכישלון, אלא חקירה קונקרטית. אבל שלא תבינו לא נכון, התודעה לא ויתרה לי בכלל, גם המציאות לא, גם לא. בבוקר שלמחרת קמתי כבדה, מכווצת, ועכשיו עמד אתגר נוסף במבחן. משהו ממה שהשגתי התבטל. כאילו כל כוחות היקום והתודעה חברו יחד והחליטו לעשות יד אחת, לראות אם אני עקבית בהחלטה רק סיבה ותוצאה, רק סיבה ותוצאה. חשתי איך הפחד מחלחל. התיישבתי ועצמתי עיניים. תשומת הלב ערה לתחושת הפחד בגוף ונשימה, נשימה כמה טוב. שיש לנו נשימה כמה טוב, כמה עוגן, חזק שהיא. אבל משהו היה שם כבר בשל. והכל בתוכי אמר לי, אלה הם פני הדברים. לא הצלחה, לא כישלון, אל תיפלי לשם. אלא כל הדברים שמנית מיום האתמול, פחות הדבר הזה שהתבטל. וישבתי עם זה. ובבת אחת, התחושה של הפחד נעלמה. פתאום זה כבר... לא היה עניין של חיים או מוות, כמו שזה תמיד נוטה להגיע לחשיבה הזאת, שכך הם פני הדברים. פתאום זה לא, לא מגדיר אותי יותר, זה לא שם עליי תווית, אלא סך כל הפעולות שנעשו וסך כל התוצאות. ובחינה, האם היה אפשר לעשות אחרת, ואם כן, מה? ורק במקום הזה, רק כשאנחנו מגיעים למקום הזה, יכולים המשפטים של המנטורים שמדברים על זה רבות להישמע. משפטים כמו אין כישלון, רק התנסויות, התמדה היא המפתח להצלחה, או אם נחזור למילותיו של סמואל בקט, שידע אף הוא כישלון. כששיריו בהתחלה לא הצליחו לצאת לאור, תי קשלי, שוב, תי קשלי טוב יותר. רק כשאנחנו מוכנים לכבות את המתג של ההרגל, של המשפטים, להתמסר לעשייה ולהביט בזה בעיניים פשוטות של סיבה ותוצאה, המילים הללו, כישלון והצלחה, נעלמות אל התובנה, הכל מיוצר על ידי התודעה בלבד. זה נכון שברגע ההוא שישבתי בבת אחת, נעלמה חוויית הכישלון מתוכי, אבל היא נעלמה בזכות ההבשלה של התודעה המתרגלת, הצלולה, מסך כל תרגוליה, אפרופו פעולות ותוצאות. אז, רק אז, הכישלון הזה יכול היה להיות נפלא, והתוצאות אליהן הגעתי לא היו כלל כפי שציפיתי, אבל הם היו זה, רק זה. Only like this. הן היו המשמעות של תהי כשלי, ותהי טוב יותר. למחרת יכולתי לקום ולהמשיך לעשות, רק שהפעם זה אפשר לי לקחת סיכונים גדולים יותר, שלא יעשתי עד כה. כי הפחד מכישלון עצר אותי מלנסות, ובכך חזרתי על אותן פעולות. ולא התנסיתי באחרות, כי הן היו בעלות סיכון גבוה יותר. אבל זו בדיוק המשמעות של להיכשל טוב יותר. ובזן? בזן מעולם לא היה, ואין, לא כישלון, לא הצלחה. כי הכל מיוצר בתודעה בלבד. במקור הבקבוק פתוח או סגור, ולא אני הצלחתי לפתוח אותו או נכשלתי בזה. אם תוכלו להבין את הנקודה הזו בעוצמה, אומר לנו מוזיין מאסטר מומון, אז החיים העסוקים הללו, המלאים בבורות, הפרדות ואפליות, יהיו חיים מתוך סטורי עמוק. חיים מתוך התעוררות עמוקה. זה לא אומר שנכון ולא נכון, רווח והפסד, הצלחה וכישלון, חיים ומוות, כל ההבחנות באשר הם, יפסיקו מלהתקיים בחיינו. אבל כשנכון ולא נכון, רווח והפסד, כישלון והצלחה, חיים ומוות, לא יפריעו לאחד, לא ידירו שינה או שקט מליבו, רק אז המשמעות של זה, שהוא התמיר אותם לחלוטין, אומר לנו התרגול, הם לא... משפיעים עליו יותר. וזו המשמעות של המילים שחוזר הזן ואומר לנו, חופשיים מחיים ומוות, או אין חיים, אין מוות. כי גם הכישלון הוא מופע אלגנטי ומופלא בהחלט, אומר לנו מאומן. הוא לא מועדף עלינו או לא לא מועדף, הוא מופע ותו לא. מפואר, יקר, חלק מהאינסוף. ולכן תנסו שוב, תיכשלו שוב, אבל הפעם תיכשלו טוב יותר.